The blessings after the Haftarah. This is the ending of my Haftarah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, tzur kol haolamim, tzadik bechol hadorot. Ha'el ha'ne'man ha'omer ve'oseh, ha'medaber u'mekayem, she'kol devarav emet v'tzedek. Ne'man atahu Adonai Eloheinu, v'ne'manim devarecha, v'davar echad midevarecha, אחור לא ישוב רקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון, כי היא בית חיינו, ולנו בת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית אביד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשפט לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מגן דוד, על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה, אדוני, מקדש השבת.